מהי תפיסת העולם המשפטית של יושב ראש מפלגת יש עתיד, חבר הכנסת יאיר לפיד? מצע של יש עתיד כולל בין היתר כתיבת חוקה לישראל, חובת כהונה של נציג מהאופוזיציה בוועדה למינוי שופטים, מלחמה בשחיתות הציבורית וחיזוק מערכת אכיפת החוק. לפיד ומפלגתו קידמו לאורך השנים הצעת חוק שתמנע מאדם שהורשע בשחיתות ובעבירה שיש עם הקלון לכהן כשר, כחבר כנסת או כראש עיר, והצעות חוק שימנעו מנאשם בפלילים לכהן כראש ממשלה או כנשיא. ב-2018 הצהיר לפיד על התנגדותו לפסקת ההתגברות מורחבת, והביע חשש מפגיעה בבית המשפט העליון. אז רגע לפני הקלפי, בוא נזרוק את הספינים והקמפיינים לפח, ופשוט נשאל במה אנחנו מאמינים. יחד נחזיר את האידיאולוגיה לפוליטיקה. הפעם, מצביעים למה שאנחנו מאמינים בו.